לא סותמים, הפודקאסט של אדר לוי ודרור רפאל. תזכירי לי את השם? אדר. איילת שקד. עכשיו מחליפה בזה. טוב, יאללה, בואו נתחיל. לפני שאנחנו מתחילים, רצינו לספר לכם על המשקה הזה שאנחנו שותים. בטח שאלתם את עצמכם מה אנחנו שותים כאן במהלך הפודקאסט. אז בזמן האחרון אנחנו שותים את זה, שזה שוויפס, משקה חדש, זה נניח ג'ין אנד טוניק, זה כל מיני טעמים חדשים כאלה כן. של שוויפס, זה קצת אלכוהולי 5%, טעים כאילו, וואו, באמת. וואו, אם אתה אומר טעים לא, על אלכוהול, טעים. אתה אומר טעים על לא, משהו שהוא לא טעים. כאילו... חלבון. זה טעים, זה מרענן, זה כיפי, זה משקאות חדשים של שוויפס. איזה כיף. זה נקרא שוויפס קוקטיילס, ויש מלא טעמים כאלה, יש את האשכולית אדומה פה, ארק אשכולית אדומה, ויש לימונרק, ויש ג'ין אנד טוניק. קודם כל, אני אוהבת האריזה, האריזה חמודה, קטנה, לא מאיימת. לא אומרת, את הולכת להיות שבורה בסוף הערב. נכון. היא מזמינה אותך, היא אומרת לך, בואי אליי, שתי אותי. קליל חמוד. קליל. בוא נטעם, כן, כן, אני כמה שיותר צבע מאכל יותר מדבר אליי. תני לי לפתוח לך. לשון הרע, לא, אבל צבע מאכל, כן. הנה, תחילה. בוא נעשה לחיים. לחיים, אני ג'ין אנד טוניק. יאללה, לחיי, אני לא יודעת מה. אני ג'ין אנד טוניק, אני כאילו גבר כזה. אתה גבר. לחיי השנה החדשה שתביא את הבשורות טובות, אמן. יאללה, מי ייתן, מי ייתן. בואנה, אחלה. מרענן, אחלה משקה. בואנה, באמת, שילוב של משקה ואלכוהול. לא סותמים, פרק 130. וואו, איך הגענו לזה? כל הכבוד. 130, מתחיל עכשיו. תקשיבי, כאילו השבועות, שסופרים את השבועות, זה כאילו לא נראה הרבה. אנחנו עושים את זה, זה כמה שנים את הפודקאסט. כן. לא יודע, כמה שנים אנחנו עושים את זה, מלא שנים. אבל זה רק 130 שבועות, זה לא נראה הרבה. כאילו בשבועות זה דברים שלא נראים הרבה. יכול להיות שכאילו בחיים שלמים יש כזה 500 שבועות. כן, כזה... כאילו, לא מלא. אין מלא שבועות. אתה אומר, בוא נשנים, בשנים זה 80 שנה, אבל בשבועות אולי זה... אז 130 שבועות. 130 שבועות. כמה שבועות יש בשנה? 52? תראה, אנחנו כבר כמעט 3 שנים. מה קורה? וואו. כן, מה קורה? באמת מה קורה? לא. לאן זה הולך? לאן הכל הולך? באמת, לאן זה הולך? לא יודע. נראה לי בגלל שבהתחלה התלהבנו שאין מנהל, וזה אמרנו, יו, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. אבל עכשיו הכל מנוהל, הכל מסודר. הכל מנוהל. אנחנו... אנחנו לא הגענו לחל נוקיה עם הפודקאסט, אנחנו לא ברול סטארס. בסדר, אבל זה לא סימנו לנו את זה כמטרה. אבל אני רוצה, אז אוקיי, אז אם זה לא הולך לחל נוקיה, אז זה כן הולך. כי זה בוטיקי כזה, זה לא? זה בוטיקי כזה. אז לשם זה הולך. אבל אלה שאיתנו, זה הבשורה שאני קיבלתי, שאלה שאיתנו, הם מה זה איתנו, שזה הכי חשוב. אז אם אתם איתנו, תראו שאתם איתנו, באמת, חשוב לנו. תדרגו בספוטיפיי. שילחו פודבקים. תשלחו, תעשו תקשורת. תעשו בז, כן, בז, נכון. אתם יודעים, אנחנו לא מבקשים הרבה דברים מכם, אבל בקטנה. אבל תהיו פה, תהיו פה. תהיו, תודה. 130 שבועות, והיום אנחנו מארחים את דרור רפאל. היי, גיוונו, איזה יופי. יש לי הרגשה שאני בסדר גמור. באמת, באמת, איך את, אדר לוי? אני גם בסדר. כן? אוקיי, אוקיי. כאילו, יש לי הרגשה שנכון, תמיד אחרי מלחמות יש בייבי בום. כן. כאילו, תמיד אמרו שכאילו מלחמת זה, אז תמיד 9 חודשים אחר כך יש בייבי בום, אנשים עשו זה. פה יש בייבי גירושים, כאילו, לא בייבי, אז גט בום. מתקפת, גט בום. גט בום, כאילו גט, כאילו אנשים נפרדים. כן. יש לך את חנן בן ארי, שזה אתה נפרד מרעייתו, עם 7 ילדים, 16 שנה, דובר, סופר. זה, יש את זאתי שלא נפגשת עם שכירות, ולא אוהבת שכירות, ולא מסוגלת לסבול שכירות, והיא לא תהיה לה... אבל אני לא ידעתי, סליחה, לא, לא, לא. וגם הם נפרדו. לא, לא, עם כל הכבוד לסיפור, לנרטיב הזה שאתה מנסה להרגל לנו. מה אתה נותן לנו נרטיב של גירושים? תמיד ילדו ילדים, תמיד התחתנו, תמיד נפרדו. אז מה זה בייבי בום? אני לא יודעת גם מה זה בייבי בום, סליחה. זה כאילו בזמן מלחמה את עושה ילד? לא. כי, או שאני יודעת מה זה לא, בייבי בום. לא, אני יודעת. לא, דרור. לא. אני מתפרט אני... עליך שאני אמרתי, אני לא יודעת מה זה בייבי בום, ואתה מסביר אני לי אני לא מסביר מה לך. זה בייבי לא, בום. לא, אני נותן את המשמעות. המוקד, אני יודע שאת יודעת. אני יודעת מה זה בייבי בום. אז למה שאלת מה זה בייבי בום? כי אני אומרת לך, אני לא יודעת מה זה בייבי בום. אז אני אומר.
לא, לא. לא, לא. אני יודעת מה זה בייבי בום. לא מסביר את הקומה הראשונה. אבל אני לא אומרת, אני אומרת כאילו, יואן, לא יודעת עכשיו. הבנתי. אני אגיד לך מה זה בייבי בום. נו. זה מישהו שבדיוק ילד ילד, אמר, יו, כולם מסביבי ילדו, ובמקרה נגמרה מלחמה, זה בייבי בום. הוא הסתכל מהעין הצרה שלו, ואמר, זה בייבי בום. אבל אין בייבי גירושים עכשיו, את לא מרגישה? אני מרגישה. אבל מצד שני, לבנת והסחירות, אני לא ידעתי בכלל שהיא בזוגיות. אגזמת. די, נו. אגזמת, שהם עלו לדירה בסרטון המפורסם, שהיא הראתה, אתם רוצים לראות את הדירה שלי, והם עלו ביחד לדירה. לא ראיתי את זה, ניכרתי רק את הסחירות. זה לא רציני. לא לקראת את הסרטון הזה, זה באמת. אבל אי אפשר להאשים את המלחמה בהכל. עם כל הכבוד, המלחמה הזאת כבר עורכת יותר מדי זמן. אנשים בה כבר התפטרו מעבודתם, חזרו, מצאו עבודה חדשה, טסו לחול, נפרדו, עזבו חברות, רבו עם הוועד בית, וכבר אין קשר למלחמה, חבר'ה. אם הזוג לא מתאים, הוא לא מתאים. אז זה לא קשור, לא לחמאס ולא לג'יהאד איסלאמי ולא לקורונה. חנן בן ארי, לא גורם. תקופות ביחסים. נכון. תודה. יש יחסים, יש תקופות, זה לא... אבל חנן בן ארי, זה לא, לא ראינו את זה קורה. זאת אומרת, אלה ששמעו את הטלף עיוור כן ראו את זה קורה. חבר'ה, אנחנו ראינו את זה קורה, יש לו שיר, שום דבר לא מרגש אותי, אותך מרגש הכל, אותי רק הכדורגל מעניין אותי. איך זה הגיע לנו? הם היו כל כך מושלמים. את לא אכפת לי ממך שירו השני. שונא אותך, הדסה, לא מסוגל לסבול את העיניים שלך, לא מסוגל לראות אותך. אני רק אומר את זה בשיר. איך זה קרה לנו? היו זוג כזה מושלם. שירו השלישי, אני אפתי לכל צרכייך. פאר טסי מרגש אותי יותר מכל דבר. איך זה קרה לנו? שירו הרביעי, לא מאמין בזוגיות, אלוהים, אתה עדי. לא רק איתך, שום זוגיות, לא רוצה. לא אוהב ילדים, לא רוצה כל כך הרבה ילדים, לא נוח לי עם כל הדבר הזה. עוזב את הבית, שירו החמישי. איפה הרבנות? לא, שירו השישי, מחפש דירה. בזכירות בבנימינה, איפה הוא גר בבנימינה? זה, כן, היא עובר. שירו השישי. ביי, עורך דין טוב. עורך דין טוב, משקה רע. תקשיבו, זה היה בכל האלבום האחרון, פשוט מה שקרה, קרתה המלחמה. ואז הוא השהה את ההחלטה והוא הלך לחתן זוגות. הוא פשוט היה בעסקי החתונות, אם אתם זוכרים, שהוא היה באוקטובר. הוא חיתן את כולם, הוא חיתן והוא חיתן, הוא חיתן, הוא לא הספיק להתגרש בעצמו. אז אחרי שהוא חיתן את כל עם ישראל, אז זהו, חזר לו. חזר לזה. אבל בכל זאת, את יודעת, ועכשיו הוא היה... לא, בכל זאת, האמת שזה פרידה יפה, וזה פרידה... אבל כל הפרידות של הסלבים תמיד יפות כאלה. לא, לא כולם. אתה רואה עוד פעם, אתה עם הנרטיב, אתה נחלולי. אז זה... לא, תמיד הם כותבים פוסט, ואנחנו אוהבים עדיין ביחד, והכל... לא, אבל בנאל וזה... די, חבר'ה, היו פרידות. מה בנאל? כן, לא, בנאל... יש פרידות לא זה. לא, אבל הרבה פרידות של הסלב, אני מחליל, אני מחליל. מה, אסור להחליל כבר? שהם תמיד, זה פוסט כזה מרגש, של אנחנו ביחד, אנחנו נשארים זה, אנחנו נשארים שכנים, אנחנו זה. עכשיו, הוא עלה להופיע, הוא נתן לשיר, אני עכשיו שר לך, אני אוהב אותך, אני זה, אז בשביל מה נפרדתם? עם הכל כזה יפה, ואהבה, וזה, ואתם שכנים, אז בשביל מה אתם נפרדים, אם אתם כל כך אוהבים, והוא מקדיש לשיר. עכשיו, כל דבר שהוא עושה, זה הדבר הראשון שהוא עושה אחרי הפרידה. זאת ההופעה הראשונה שלו אחרי כל הזמן, יש כותרות כאלה. וואי, זה מטורף, האמת, זה מטורף, רמת הפתיחות של בני אדם. נכון. והדרך שבה הם משחקים עם המשברים שלהם בחיים, זה, אתה יודע, זה כבר לא משפיע נדרשת, זה חנן בן ארי. נכון. וכאילו, והוא כבר עשה את הפוסט, ואתה אומר, ולמחרת היא באה להופעה. כן, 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 היא באה להופעה. היא לא אמרה, וואו, אני גמורה, אני מתחת לשמיכה. לא, אני באה, אוהבת אותו. להופעה שלו. שהוא שר לה, באה הטלף עיוור, לא רוצה אותך. והיא לא תגיד כאילו, אוקיי, אני באה להופעה, אני רוצה להיות מתחת לרדאר, והוא יגיד, היא באה להופעה, אני רוצה לשמוע. לא, אני אגיד, לפני כולם, פרודתי לעתיד, בסדר, זה התקופה, וגם סטטיק אגב, גם נפרד, וואו, סטטיק. וגם אז וואו. אומרים, כן, נפרד מאונרי שמעון, ואז גם יש לו שיר עטלף, שגם זה, מה קורה עם העטלפים? זה כאילו, זה כאילו שירים שמבשרים על פרידות? קודם כל, עטלף זה חיה כל כך לא חמודה. נכון. אין בה שום דבר חמוד. כן. אפילו שהיא יורקת את החרה הזה, זה עלינו. נכון, זה עטלף פירות. ויש עטלף עיוור? עטלף פירות! בפירות הוא אוהב אותה עדיין. זה טעם, עטלף פירות. זה בקבוק עם דם. עטלף פירות, זורק את הצוף בחושך. אז גם סטטיק נפרד. אז כן, יש פרידות, יש פרידות. הפרידה של סטטיק ורונלי נתרחשה ממזמן, קודם כל. אבל כאן אתה ממש יכול לחוש בין השורות מי ה- who's the bad guy. כן. כאילו, מי נפרד ממי? מי? לא חשתי.
כי הוא היה... מה לא חשתי? שירו הראשון. אני נפרד ממנה. לא, גברה אותי, שברה אותי, אני זרוק, אני גמור, אני לא יכול יותר. עכשיו, היא בדיוק מצאה לה... בבודפסט משהו. היא כאילו לא מתראיינת, אבל היא כן מעלה תמונות של יופי. הוא שבור גמור, סינגל החדש שלי, תבואו להרים אותי מהמיטה. אוקיי, אבל בסדר. במקביל, שרית פולק. כן. הנה ציפור, שירה שלישית. נכון. אמרתי לכם. כן. קיצור. שרית פולק, למי שלא יודע, רותם, הייתה, הייתה זוגתו של סטטיק, לא, כאילו, בנוסף לעיסוקים אחרים שלה. כן, כן. בנוסף לכל שאר הדברים, היא גם הייתה עם סטטיק פעם. כן, כן. זאת אומרת, אנחנו מכירים אותה מכל מיני דברים אחרים. אתם מכירים אותה מזה וזה, אבל אנחנו מכירים אותה. אבל אנחנו מזכירים שהיא גם זוגתו. כן, היא חייבת להתייחס, הרי בלי שהיא תתייחס. לא, אבל אנחנו גם רוצים שהיא תתייחס. אל תפיל רק עליה את הזה. כן. לנו יש בראש את המשולש הזה. כן. ואנחנו כאילו רואים קרמה. קרמה, כאילו ש... לא חשוב, די, יש לנו יותר דברים להתעסק מעכשיו. נכון, בואו נתעסק בדברים חשובים. הוא עזב אותה, ועכשיו הקרמה זה שהיא עזבה אותה. נכון, עזבי. יותר חשוב מלהגיד, זה חזר לו מה שהוא עשה לה. דברים יותר חשוב, אנחנו מעל זה מאשר להגיד, היא בכתה ועכשיו הוא בוכה. נכון, די, גם בכלל זה נושאים לא מעניינים, כל הרכילות הזאת, וזה גלית דיסטל והמטריקס. מה, לא ראיתי את זה בכלל. באמת, אז בואי נשמיע לך. גלית דיסטל הייתה ב... זה סיפור קצת זה. גלית דיסטל הייתה בפאנל של ערוץ 14, ובפאנל היא סיפרה את הסיפור הזה. בואי נשמע את זה רגע, הנה בבקשה, כולם שמעו. אתה צולל למים העמוקים של היהדות, היא משנה אותך. היא לא חיצונית לך. היא משנה את ההרכב הפנימי שלך, היא משנה את התפיסה שלך. לא מתמטיקה ומדעים. זה משנה את האופן שבו אתה באמת קם בבוקר, תופס את המציאות, מה אתה רואה סביבך, מה היחס שלך מול המציאות. אני רוצה להזכיר שאחד הסרטים הטובים עבר, המטריקס, נכתב על ידי שני תלמידי ישיבה. במים העמוקים, באוקיינוס העמוק. באוקיינוס העמוק. באוקיינוס העמוק. זה מתחיל ונגבר באחדות של אהבה, זה מתחיל בטח, ונגבר. וואו, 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 בטח, וואו. בטח, אני בטח. רוצה את מה שהיא לקחה. אני רוצה את זה. אני, אתה יודע, אתה מכיר שאני מחפשת כל מיני דברים, כן. אני רוצה את מה שהיא לקחה עכשיו. אז זהו, היא סיפרה את זה בערוץ 14, תפסו אותה בחוסר דיוק, זה לא שני בחורי ישיבה, זה שתי אחיות טרנסג'נדריות. זה כאילו הפוך. אוקיי. כאילו ממש הפוך ממה שאת אומרת. כן, זה כן. לא רק לא בחורי ישיבה, זה ממש... ואז היא הסבירה שהיא אמרה, זה פדיחה, כי בלימודי פילוסופיה שלה, הם דיברו על הסרט, כאן מהחבר'ה, כן, כן. ואחד החבר'ה אמר, את יודעת שאת המטריקס כתבו שני בחורי ישיבה, זה נשאר לה במוח, והיא שלפה את זה כאילו זה מידע אמת. כן. כאילו זה זה. שזה, אני כן יכול להבין שזה קורה לאנשים. גם נכון, אנחנו יכולים להסתובב עם אמיתות, שאנחנו משוכנעים שזה נכון וזה, ואני לפעמים מתערב עם אנשים על דברים שאני בטוח שזה נכון. כן. ותמיד אני טועה. כמו כי מה? כי אני, לא, יש לי זיכרון לא טוב, אז אני... כי אתה זוכר את ה... אנחנו רוצים לזכור את הפיקנטריה, את יושבת בשיעור פילוסופיה, מעניין אותך עכשיו לדעת מה אפלטון אמר נכון, וזה. נכון, נכון. מעניין אותך לדעת שהוא, סבתא שלו הכינה לו... נכון. לאכול סופלקי, ושם הוא גילה את ה... כן, את נכון. את מה שהוא גילה. כן, לא, נניח האורקה מצאתי, את זוכרת רק את הקטע עם האמבטיה. תפוח זה השני. זה ניוטון? זה ניוטון. אז מה הוא מצא? עכשיו, ההוא ניוטון, יש לו... זה אותו אחד. לא. התפוח והזה זה אותו אחד. ניוטון וזה כוח המשיכה. מהאור. כוח המשיכה זה התפוח. האמבטיה... לא, זה עם החץ, שהוא ירח חץ לתוך הזה. לא משנה, אבל כל אחד... תראי, כל גאון אנחנו זוכרים פיקנטריה קטנה. מרטין לותר קינג, את רק זוכרת איי אבי דרים. כאילו, את לא זוכרת את כל מה שהוא עשה. נכון. הוא עשה עוד כמה דברים בחיים כן, שלו. כן, עשה כמה דברים. בטוח שהוא יפגין במקומות. בוודאי. ויצעד במקומות. אבל ההבדל זה... ביני ובינך, שאנחנו לא לוקחים את החוסר ידע והבורות שלנו, ובאמת הזה, ומנחסים את זה לאיזה אג'נדה אחרת. אנחנו אפילו לא יודעים מה ניוטון המציא או גילה נכון. באמבטיה. אבל בגלל זה אנחנו עושים פודקאסט, ואנחנו לא יושבים ואומרים ברצינות תהומית, שבמעמקי המעמקים של היהדות, יש את הדבר הזה של המטריק שבאמת כתבו אותו שני חרדים, לפי התורה של ה... לפי התורה, כן. שבעצם אין, לפי המטריקס, אין כאילו קיום לשום דבר, הכל זה רעיון. רוצה לשמוע משהו? לא ראיתי מטריקס. רוצה לשמוע משהו? בבקשה. סניתי את המטריקס. בבקשה, תודה רבה. סניתי את הסרט הזה, הוא בלתי נסבל. ממש ככה. כל הפילוסופיה והזה, כן. ראיתי את הקטע הראשון עם ה... ראיתי את ההתחלה, ואז זה היה בתקופת
90's, שטלוויזיות לא עבדו פתאום, והיה כזה, המטריקס נהיה לי במטריקס, מכיר שהטלוויזיה נהיית כזאת זה, אז המטריקס עצמו, על איזה כדור אתה לוקח, ולא אהבתי, המעילים, מה זה, אני אהבתי יותר כזה, מציאות נושכת, אהבה זה, דורה וואי, וינונה ריידר, כאלה דברים. זה סרטים ריאליסטיים. כן, כן. כאילו, על יחסים, על משברים, לא עכשיו תביא לי את ה... מטריקס. החתונה היוונה שלי. כל הסרטים כאלה, שהם נפגשים באמצע החתונה ומתאבים. לא, תמונות קצרות כאלה, ואני לא יודעת אם אתה זוכר, רוברט אלטמן, כאלה. כן, כן. איכות, איכות, אני אומרת, איכות. איכות, אבל קופי. לא אהבתי את זה. לא, לא, לא. אני לא אוהב סרטים פילוסופיים, אני לא אוהב דברים שטובעים ממני לחשוב. לא, נגיד שמש נצחית בראש צלול. לא אהבתי. אה, לא, קצת, אפשר לראות את זה אבל. להיות ג'ון מלקוביץ', אהבת? לא זוכר את זה. זה הראשון, זה לפני... זה לא שטויות, אני רואה אליטה עכשיו, את יודעת מה זה אליטה? לא. זה סדרה בנטפליקס על בחורים, בחורות בספרדים, בזה, הכל סביב היכרויות. אני חושבת שבניינטיז, שוב, אני לא יודעת, אולי פשוט כי אנחנו מזדקנים וזה הדבר, אבל היה יותר סרטים יפים. היה סרטים גדולים. כן, אנשים רצו לעשות סרטים גדולים. כן. אנחנו גדלנו בתקופה שספרות זולה יצא. נכון. אנחנו ראינו בנים אינם בוכים, רוצחים מלידה. נכון. האם גם היום יש סרטים כאלה? אני לא יודעת. אין. נכון, אין? אין. זה לא רק כי אנחנו זקנים, אנחנו אומרים, פעם היה יותר טוב. לא, גם פעם היה משהו אחד תרבותי גדול שאהבת. זאת אומרת, היה מייקל ג'קסון, את אומרת, מי מלך הפופ? היום אין מלך הפופ, יש מלא מלכי פופ. כן. יש מלא. לא, אבל במוזיקה יש עדיין דברים. אין מישהו. אין מישהו. אחד. בסדר. אחת, מדונה, אחת, הייתה. אין. היום יש גם זאת. יש הרבה דואליפה בעלי, וזה בעלי, וכולם בעלי, וכולם בעלי. נכון. אבל זה שבחורי ישיבה כתבו את זה... כן, שלא, כן. לא, אתה יודע, זה קצת נגד אלוהים הסרט הזה, לפי מה שאני הבנתי, מה זה המטריקס. כן, בכלל הסתבר שזה לפי יסודות נוצריים ואחרים. כן, כן. אבל מה נגד אלוהים? שזה מטריקס כזה, אני לא יודעת. כן. אבל קיאנו ריבס, אהבתי אותו וראיתי ספיד. קיאנו ריבס, מה? אגב, את ספיד כתבו שני בחורי ישיבה, שרצו להגיע מהר מהר לישיבה. לישיבה כדאי לו לחיידר, רצו ללמוד בחיידר. את צ'רלי וחצי, לעומת זאת, כתבו... שתי טרנג'נזריות. אבל יפה, טוב שהיא כאילו, טוב שהיא הודתה בטעות ואמרה זה פדיחה וזה. למה היא מתראיינת? למה היא חזרה להתראיין? מה הם רוצים? האם נתנו לה תקסים? אני מרגישה שאנחנו צריכים לספק להם ג'ובים, לאנשים האלה שהם יושבים מקבלי החלטות, מה שנקרא, כאילו, ואין להם עבודה. אבל הקטע שגם אז, כי זה חזרה בה מהדברים של זה, והיא אמרה, אני הייתי שותפה ל-100 אנשים שדרדרו את זה. וגם פה היא בעצם מודה שהיא טעתה, שהיא גייסה לעצמה איזו אג'נדה של החרדים, כתבו את מטריקס, אבל היא לא לוקחת אחורה מהאג'נדה. היא כאילו מבינה שהמסד נתונים שלה אינו נכון, אבל היא לא לוקחת אחורה, זאת אומרת, היא לא חוזרת בה מהאג'נדה שלה. אני שמעתי שהיא אמרה... את הרעיון הקודם, הראשון אחרי השבעה באוקטובר, שהיא מצטערת ומתחרטת. נכון. ואז היא עוד פעם חזרה לדבר עכשיו, אז שאלו אותה, למה חזרת לדבר עכשיו? אז היא אמרה, כי כשאני... ממנו. כשחזרתי בי... כשאני אמרתי, אני מצטערת, אף אחד לא אמר, אני גם מצטער, אני גם מצטער. ראיתי שאני לבד שם. כן, ככה היא אמרה, אני הבנתי אותה. את אומרת, אני מצטערת, ובא לך שכולם יגדו, גם אני, גם אני, ואז רק היא... רק אני פה? סתומה אמרה, כאילו לא, אז למה שאני... זה כמו שהולכים לסרט, שכאילו בא לך משהו, בוא נזמין פיצה כזה, בוא נלך לסרט, ואת שם לבד, אף אחד לא רוצה את הפיצה שלך. גם יביאו לך פיצה, את לא תאכלי את הפיצה. כן, נכון. כאילו לא, האגו שלך נפגע. מה עשינו בזה? את מיישרת קו עם הכלל. אז בגלל זה יכול להיות שאף אחד ממקבלי ההחלטות לא מתחרט ולא מצטער על מה שקרה, כי הוא יודע שאם הוא יצטער... שהוא לבד שם. אז גם לבד, וגם הוא יצטרך להצטער על כל הזמן דברים, כי עכשיו היא מצטערת על כל דבר, לא, סליחה, זה לא בחורי ישיבה. לא, נכון. וואנס הצטער את הפעם אחת. הנה, אבל חליבה נניח שכן נשא נאום מצטער כזה, ראית הנאום שלו? מצטער על המילים. הבנתי שהיה טקס יפה, טקס פרידה. טקס פרידה מכובד, יפה, 1,500 איש. למה אנחנו צריכים את הטקס הזה? ממש ככה. מה קורה? כאילו, אתה רוצה להצטער על האסון הכי גדול שקרה פה במדינה? לך למעשיהו. לך למעשיהו, או לא יודעת לאן. תגיד, כן, קילאו אותי. חברים, קילאו אותי. ממש, אני עשיתי פשע. נכון, קילאו. זה לא, אין פה להצטער, די, אני רוצה לתקות עכשיו. אתה לא יכול לעמוד עם קומטה. באמת. לא, אין צורם לתקות. לא, זה פודקאסט. זה לא עובר איזה, ואם כן, אז תעשי מזה רילס. זה מונולוג. כן, אז זה. אבל אתה כאילו, כולם תיכנסו וזה, קומטה יפה וזה, ועניינים, ואיכים נאו... אחי, אתה אשם, אשם, באסון הכי גדול. מה אתה עומד לי ועושה את כל הטקס הזה? לכו כולכם, ודי. כן. ודי. ממש. וכאילו, אם אתם, יש לכם איזשהו צער, אז יש לכם גם איזושהי אחריות. מה זה, יש לכם... נכון, כן. ואם יש לכם אחריות, אתם גם... נכון. כאילו...
אשמים. נכון, נכון. אני, אם אני אזרוק עליך עכשיו את הבקבוק הזה, אני לא אמצא את הדרך לחפר על זה. בטח שאני לא אעשה טקס, ואני אגיד, עבד לי הבקבוק. אפרופו דעתנות. נכון, גיא פלג הוא דעתן. גיא פלג. נכון, יש לו דעה כזה. יש לו דעה, אבל גם הוא בסוף, אתה אומר, אוף, כאילו כולם פה יש להם את ה... אין להם הקצוות, כמו שאתה צריך להוריד את הקצוות של המלפפון. לכולם יש קצוות, כאילו אתה אומר, אה, הוא בסדר, לא, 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 ואז אתה מגלה את הקצה, אתה אומר, לא, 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 הוא גם לא בסדר. אז יש לו קטע שהוא באמת דעתן וזה, והוא גם נכנס לדברים, הוא הרי פרשן משפטי וזה, אבל לפעמים הוא נכנס לפאנלים של זה, ואומר את הדעות שלו בכל מיני עניינים, באולפן שישי, הדעות שלו נגד ביבי, נגד זה, ואז פתאום הוא מגיש. ואז כשהוא מגיש, הוא כאילו אין לו דעות, ואז הוא אומר, כן, אבל נתניהו כן מנסה לעשות את העסקה, לא? כאילו הוא צריך להגיד את הצד השני. כן, כאילו הפרשן הניטרלי. עכשיו כאילו, כולם יודעים. אבל כולם יודעים שאתה מה אתה חושב, מה אתה משחק אותה עכשיו ניטרלי כמגיש? כן, אבל נתניהו יש לו את הנקודות החשובות שלו, והוא כן רוצה שלום, לא? והוא כן רוצה להסכם. למה, אתה לא חושב? אבל אתה עצמך אומר בתוכנית אחרת שאתה נגד הזה, ואתה משחק איתי. לפעמים יש להם את ההובלה שעוזרת להם, שהם אומרים, אם אני לרגע אהיה פרקליטו של השטן, אם אני לרגע אגיד, את יודעת, את הדעה השנייה, מה שאני רוצה, כאילו, כן, להגיד אותם. נכון, אבל פשוט הוא, הרבה פעמים האנשים שמגישים תוכניות, הם נהיים קצת דעתנים, אבל גיא פלג הוא דעתן, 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 ואז פתאום כשמגיש, אז הוא, זוכרים אותו כדעתן, לא זוכרים אותו כמגיש. כן, כן, הוא עכשיו... הוא יותר בכובע של הדעתן. הוא צריך לעשות איזו אדפטציה להיות מגיש. כן. אתה לא יכול להיות כאילו רק דעתן. נכון, נכון. אגב, שבוע שעבר אנחנו דיברנו על ניר דבורי והמרפסת שלו, שאני אמרתי שהיא בהרי ירושלים, שהוא מתחיל לשדר, אתה ראית שהוא משדר ומאחוריו עצים? ואני זכרתי שהוא משדר מגג, כן. כן, ומישהי כתבה לי, אחד מהמאזינות שלנו, שבאמת אתם מדהימים, שזה... אנחנו מדהימים, הם מדהימים. אתם, דרור והמיקרופון והמאזינים, שהוא גר לידה ניר דבורי. מה? ושזה ברמת גן... ואתה מכיר שפתאום בערים יש פתאום איזה רגע עם עצים? כן. וזה המרפסת ששם יש לו שם, היא צילמה לי את העצים. מה? וזה ברמת גן. את חייבת אני אראה לך את זה. אני אשים את זה אפילו בקבוצה. העצים של ניר דבורי? כן, ברמת גן. וואו. ולא בערי ירושלים. זה רק נראה כמו ערי ירושלים. כן, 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 כן. אנחנו ממש מודים לך. כל הכבוד לך. ברגע שנמצא את זה, כן. ראית אולי את מירי בועדנו בפרסומת למדה? כן, שהיא אומרת חיים, חיים. שהיא כאילו נותנת, היא אומרת המלצות, מה לעשות אם קורה משהו, זאת אומרת... כן, עם הרקדן חיים פרפשטיין? כן, יש לה אחד עם הרקדן, אוקיי. לא, אני ראיתי אותה, היא יושבת, היא כאילו עם מדי מדה כזה, ומדי שזה, והיא אומרת, נניח, יש לך פצע או משהו כזה, או יציאה של דם, תכניס... כאילו, זה לא הם צריכים לבוא אם יש לי בעיה? כאילו, היא אומרת לי איך לטפל בעצמי אם תהיה לי בעיה, ואני מזמין אותך, כאילו, אני מזמין את מדה כדי לטפל. כן. הם בונים על זה שהם לא יבואו? כאילו, תקשיבו, אנחנו לא בטוח שנגיע לכל מקום, אבל תתחילו להבין מה עושים אם קוראים דברים. ילד נופל, כאילו, תנסו אתם לטפל, אני אסביר לכם איך, ונראה כבר. הם כאילו, הם בונים על זה שהם לא יגיעו, כאילו. תשמע, אתה ראית את הפרסומת הזאת, אני ראיתי משהו אחר של מירי בועדנה, גם של מדה, שהיא אומרת, אם יש לכם התקף חרדה, לנשום, להירגע, ולצלצל אלינו. אנחנו נגיע, אנחנו בשבילכם. כשאני ראיתי את אנחנו נגיע, אמרתי, לא, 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 כאילו, אני לא יודעת, כאילו, הכל טוב, אחותי, הכל טוב. אני אסתדר. אבל כבר לא הגעתם, כאילו, אני לא יכולה את הסיסמה, אנחנו נגיע עכשיו, לקחת אותה כ-100%. כן. ומצד שני, אתה אומר, תפלו בעצמכם, זה גם לא טוב. זה לא טוב, כי כאילו, היא נותנת לי את המסר, שאתם תטפלו בעצמכם, אני לא בטוח שאנחנו נגיע. כאילו, היא אומרת לי, כן. אתם תדעו איך לטפל בעצמכם, אני מסבירה לכם עכשיו, כי לא בטוח שאנחנו נבוא. אבל אגב, זו שיטה גורפת, וכבר הזכרנו את זה ונזכיר שוב, של כל המערכות היום במדינת ישראל, שהם רוצים להימנע מהגעת הבן אדם שזו העבודה שלו. כן, פעם בדיוק. פעם זה חובש, פעם זה טכנאי של סלקום, פעם זה סתם טכנאי של אינטרנט, פעם זה האלה שקוראים את החשמל, אני מקבלת אס-אמס, עברנו ליד הבית שלך ולא יכולנו לקרוא את החשמל, את המונה, כי לא ענית לאינטרקום. בכלל הם כבר לא מצלצלים, כי זה סתם הודעה. נכון. ותקראי בזמנך ותני לנו
חברים, אולי אני אעבוד בחברת חשמל, כל היום אני צריכה לקרוא להם מונים, להחזיר להם בוואטסאפ, עברנו ליד המד מים, אבל הבית היה סגור, אז בזמנך, תקריא לנו את המד מים. אני חושבת שאם היית עושה כל מה שאומרים לך לעשות, את לא היית עובדת בשום דבר. כן. זאת אומרת, תארי לך שאת המדיח הרי, את צריכה לנקות אותו פעם בשלושה, כל פעם שכולם מוצר, את האספרסו, את הנספרסו, את המכונה, אז הוא אומר לך, פעם בחודשיים תנקי את הזה, ואת המברשת וזה. המדיח מבקש פעם בחודש תנקי את הזה. נכון, תמי ארבע, תחליפי מנורה. כן, נכון. מנורה, אגב. חברת חשמל, פעם בזה. תקריא את המונה. תקריא את המונה, כי אנחנו באים. אז סלקום, תחבי את הראוטר, חכי שלוש שניות, אני איתך, אני איתך, תחכי זה, אני איתך, אני איתך, אני איתך. תביא טכנאי. כן, כל מיני דברים, מוצרי חשמל בבית, שואב אבק, רוצה שאני אסדר אותו, יחליפו סוללות. אם הייתי עושה את כל הדברים האלה, שיננית, היום יש לי שיננית בשתיים. נכון. שיננית אומרת לך. צחצח שיניים, כי לא צחצחת. ובערב תעבוד עם הדבר הזה, עם המגרפה הזאת. אם הייתי עושה את כל זה, פשוט הייתי עובד בלהיות בבית. פשוט. יש לי אספרסו בשתיים בצהריים, יש לי את החשמל, הוא מגיע בארבע אחרי הצהריים, יש לי את המדיח, אני צריך לעשות את הניקוי, את המזגנים, אני צריך להחליף פילטרים, לא ניקית. חבר'ה, אני הולך לעבוד. זה משרה מלאה, אם אתה לוקח עכשיו, עזוב, לא את כל המשכורת של הטכנאי של התמי ארבע, אבל את ה-10 שקלים, את ה-20 שקל, את ה-30 שקל, את ה-400 שקל, את ה-500 שקל, יש לך כבר משכורת, משרה מלאה. ועבודה מלאה, זה עבודה פול טיים ג'וב. כן. כל היום לעשות את הדברים בבית. אני לא עושה את זה. ובסוף אתה גם צריך לחבוש את עצמך. נכון. ואם אתה נפגע. כי מי הוא בודנה לא בא. תטפלו בעצמכם. נעשה הכל אנחנו. הכל אנחנו. מה, חשבתי שאנחנו סומכים על הרשויות. לא, העולם, אני חושבת שהוא עושה ספירלה. הוא הגיע, כאילו, הוא התחיל באיזה מגמה של משק אוטרקי, תעשה הכל לבד. כן. ואז את תחליף ביצים תמורת סחר חליפין. זה היה טוב. ביצים תמורת בגדים, תמורת לא יודעת מה. ואז היה כסף, כסף, כסף. ועכשיו לאט לאט אנחנו חוזרים כאילו... כל אחד לעצמו, לא? איך הם ידעו בזמן של התפוחי אדמה והזה, כאילו כמה שווה חולצה? זאת אומרת, איך הם ידעו שזה שווה 5 תפוחי אדמה? איך ידעו ש5 תפוחי אדמה שווה 10 בצל? איך הם ידעו לעשות את הדבר הזה? הרי זה לא קשור אחד לשני. ואיך כאילו היה... זה הרג אותי גם, שאני לא יודעת איך כאילו תמיד יש מישהו שיש לו תפוחי אדמה, ותמיד יש מישהו שיש לו... שיש לו בצל. או יותר מזה, איך יש מישהו שהוא מערבל בטון? איך יש מישהו שהוא מסגר? איך יש מישהו שהוא... הוא למד את זה. אבל למה דווקא, למה אין מחסור במקצוע הזה? איך בן אדם אומר, כן, אני יקים עסק למקרירים. כן, קילוף ירקות, אני רואה מסעיות, ירקות מקולפים. אני אומרת, יואו, איזה מזל שיש גם אותו. נכון. כי אם לא היה הוא... נכון, אבל זה הקטע שכאילו... מה, אנשים רוצים להיות מקררי גלידות? איך יש את כל המקצועות? איך יש מענה לכל המקצועות? נכון. איך יש מענה לסאונד, לגרייטים? כן, ואם הוא פותח, נניח, אם הוא פותח סטודיו לסאונד, אז יש לקוחות. כן. אז מה הם עשו לקוחות עד עכשיו? מה הם עשו? והלקוחות האלה, יש להם שיננית. איך כולם רוצות להיות שינניות? נכון. כי אני מכירה שהאבא או האמא כזאת, ואז את עושה מה שההורים רצו. זה בדרך כלל מה שעובד. נכון, נכון. אבא שלי היה מורה, אני רוצה גם להיות מורה. כן. אבל ליפוף מנועים זה לא משהו, זה משהו שאתה מחליט שאתה תעשה. Out of nowhere. Out of nowhere. גם כל המקצועות החדשים, את יודעת, זה מה שהם עושים כאן, כולם מומחי דיגיטל. כן. הם לא למדו את זה מאבא שלהם. לא, הם לא למדו את זה מאף אחד. אז איך הם המציאו את זה? זהו, זה כבר הטרלה. נגיד, להעלות סטוריז אותנטיים, זה הטרלה, זה לא מקצוע. נכון. אני רוצה להקריא לך ברשותך מייל שקיבלתי השבוע. בבקשה. תגידי לי, אם היית באה לדבר הזה, היא מזמינה אותי לאיזה מופע, אוקיי? בבקשה. קוראת לזה מופע חשיפה. אמיתי, כאילו, כן, לא תחשבי שאני כאן בתים איזה. כן. גלית הפקות מזמינה אתכם למופע חשיפה, בלעדי. אוקיי. אופיר דן, סטנדאפיסט. מהדורה מוגבלת. לא הכרתי את השם. אוקיי. אריאלה צייטלין, כנרת. יפה. מורן קלפר, מרצה לשפת הגוף. מאמין. קרן דקה, זמרת ויוצרת. דקה אני באה. מאור, דקה אני מסבכי מי אני. מאור אוחנה, זמר. גלי מרגלי, די-ג'יי ורגע של הזדמנות. קרן בק, פוגל, סטנדאפיסטית. ארן בליזובסקי, אומן חושים. אלון אלפרין, זמר, זה אמרנו. מנצחים עם כוכבים, 10%, זה תבוא ביום שישי למופע חשיפה. של כל אלה? של כל אלה. וואו. עכשיו, אני חשבתי לבוא, אבל כאילו, את יודעת,
למי אני צריך לחכות? תמיד במופע... יש גם מישהו אחד. יש גם מישהו אחד, וגם מישהו שאת מחכה, כן, או נניח אלטון ג'ון, אני יודע את I Was Still Standing, אני אשמע את השיר הזה, כן, אני אתלהב. שזה יבוא... כן. אבל אני לא יכול, כשמורן קלפר יופיע, אני, לחכות לקרן דקה. לא לחכות לגל מרגלית, למאור חד... זה כאילו... וואו, זה חשיפה גדולה מדי. זה באמת, זה מ-0 ל-100, אנחנו לא נעמוד, כפרה עלייך. תחשפי אחד, תחשפי שניים, אי אפשר שכולם חשיפה. וגם היא, זה לא שעכשיו, שוב, אנחנו מפרגנים לאומנים צעירים, אם אתם רוצים להיחשף, בואו לפודקאסט שלנו, בטח. אבל גם המפיקה עצמה, אנחנו לא מכירים אותה מספיק. נכון, נכון. זה לא נגיד, אתה אומר, סולן הפקות, רני רב הפקות מציג. שכאילו הוא, חשיפה, כן. זה הכל חשיפה. בטח גם האולם אנחנו לא מכירים אותו. בקריית אונו, אולם... אולם חדש, זה הכל חדש, אנשים מהניילונים. בסדר, אני... וואי, מצחיק אנשים מהניילונים. חדשים. ממש ככה גוזרים... תשמעי, כל האנשים שפה סביבך, כן. כולם מהניילונים, כולם חדשים, כולם חדשים. לא פה, בכלל. בכלל הם חדשים, כולם טריים, הם באו לעולם והם כבר מעצבי דיגיטל, זה מטורף. כן, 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 יש אנשים שנולדו בשנת 2020. 2000 ומשהו, כן, והם עכשיו חדשים. והם כבר בני 5 עוד מעט. כן, והם כבר מעצבי דיגיטל. הם כבר בדלולו, הם כבר... אגב, אני יוצא לי הרבה לראות בטיקטוק את השפה של הדור החדש. ואתה, כאילו יש הרבה סרטונים שאנשים מנסים להסביר אחד לשני, מה זה זה, סקיבידי, סקיבידי וכל השטויות האלה. כן, אז... לא יודעת, למרות שאף פעם לא שמעתי מישהו משתמש באף אחד מהמילים האלה. הם לא משתמשים, רק מסבירים איך משתמשים, נכון. אף אחד לא אומר, וואלה, אני אוהב. לא אומרת ילד, סקיבידי, סקיבידי, וואי, למה אמרת את זה? לא, זה תמיד בסרטונים. זה לא באמת סרטונים, זה לא באמת טבעי, כן. אף אחד לא אומר, אני מאוהיו, וכאילו... כן, את משעממת, אני מאוהיו. ריז, קיצור של כריזמה. די, דלולו. זה רק ההסבר על השפה. נכון. אין את השפה הזאת באמת. לא שמעתי. אף אחד לא מדבר. כי אומרים שזה גילאי 12, אתה מדבר עם ילדים בני 12? לא יצא לא לי. לא יודעת. לא. אבל מכל המילים האלה, דלולו זה המילה שהכי אהבתי. מה המשמעות של דלולו? דלולו זה כאילו... זה גם מאותו... כן, מאותו שאתה שבוע? חי באילוז' כאילו. אה, טוב. דלולו. מה יש לך? דלולו? דלולו. את בד... אז זהו, אני גם לא יודעת אם זה את בדלולו. אה, איך ההטייה של זה? זה מצב דלולו. הייתי דלולו, את ממש דלולו. דלולו, כאילו בעתיד. את רואה לאב איילנד או... את יודעת מה זה לאב איילנד? כן. דיברנו על זה. דיברנו על זה, זה... נכון. של הפרי טיווי. של הפרי טיווי. שזה כל יום. אה, זה כל יום? זה כל יום. אתה רואה את זה? אני לא רואה את זה. אבל אני רואה, עכשיו, כבר הודח מישהו מלאב איילנד. כן. לא רק שאני לא רואה את זה, אני לא רואה מישהו שרואה את זה. עכשיו, הודח שם מישהו מלאב איילנד, עמית, הוא הודח על ידי הצופים, אבל זה צולם לפני שנה. אוקיי. אז איך הוא הודח על ידי הצופים? הצופים... זה כאילו... אין, הצופים צופים בזה עכשיו. בלאב איילנד. הצופים צופים בזה עכשיו, אבל התוכנית... צולמה לפני 7 באוקטובר. אז איך באמת זה קרה? ויש כניסות שניות, ויציאות ראשונות, וכל הדבר הזה כמו שבאח הגדול וזה, כן. אבל זה כבר קרה כל הדבר הזה. כאילו אני רואה משהו שכבר קרה, שזה לא קורה באמת עכשיו. הכל ההדחות וכל ההצטרפויות, נניח באח הגדול, את רואה את זה שזה קורה עכשיו. כן, מי שמצטרף. כן, כן, זה בלייב. את צונאת מישהו. כן. אז יש לך, איך קוראים לזה? רגשות. רגשות, הדבר הזה שיש בלב ומוציאים את זה החוצה. כן, כן, כן. רגשות קוראים לזה? כן, בכלל. אז יש לך את הרגשות כלפי אנשים. את אוהבת מישהי, פרידה, היא מרגשת אותך, היא זה... פה זה הכל קר, זה הכל כאילו מלפני יותר משנה. צולם. אני... יכול להיות שהצופים, אנחנו התרגלנו למושג צופים, זה צופי הטלוויזיה, אבל הצופים אולי... זה רעיון. תנועת הצופים. או שהצופים כרעיון, לא הצופים שצופים. הצופים שצפו, ההפקה כאילו. הפקה, כן. היא צפתה בדבר הזה, ויאללה, אנחנו נדיח אותה, יאללה. נכון, כן, היא לא בסדר, תורידו אותה. מהצופים, אלה של ההפקה, ההפקה צפתה. כן, זה כמו מטריקס, זה רעיון, הכל רעיון. אתה רואה? כן, כן. חסית לסרט שלא אהבת, אתה משתמש כבר כמה פעמים. כי יש את המשלו הזה פה, אני מדבר על זה. לא, אבל אתה משתמש במילה מטריקס? כן. לא, אני לא משתמש. הנה, מה עכשיו אמרת? כי רק יהיה נכון. מה אני אגיד לך רגע, אני רוצה להקריא לך מייל שקיבלתי. באמת? כן, שוב. אולי מהמופע חשיפה. מייל מסודה סטרים. מגניב. אבל זה יכול להיות מכל חברה, קיבלתי את זה כמה וכמה פעמים בצורות שונות. אוקיי. תזכורת, הטבה אישית מכוח פסק דין בטאץ 395-06-0723. שלום רב,
בהתאם להסדר הסתלקות שאושר בפסק דין מיום תשיעי לשביעי בתביעה הייצוגית, הנך זכאי להנחה בשיעור 10% על כלל המוצרים המוצאים למכירה באתר האינטרנט של סודה סטרים ישראל, למעט תוכנית גז ומילוי מכלי CO2. העטפת תקפה, ההטבה תקפה עד ליום 27.9, ניתנת למימוש באופן חד פעמי. זה ממש עכשיו, את צריכה לממש את זה עכשיו, זה בשבועות הקרובים את צריכה לממש את זה. אני רוצה לדבר על ה-SMS'ים והמיילים ש... של תביעות ייצוגיות, מסוד הסטרים. ובכלל, גם מהות אני מקבלת הרבה. בהתאם להסדר תביעה ייצוגית, אתה זכאי לארבעה חודשים נקסט. כן. עכשיו, אני כשאני מקבלת תביעה ייצוגית, אני מתחילה לקבל חררה. מדוע? כי אני מרגישה שיש איזה אזרח, כן. שטבע את מה שמגיע לו. נכון. וזה ישר עושה לי הרגשה לא נעימה, כאילו, את לא אכפת לך ממה נכון. שמגיע לך. תראי אותו, מישהו אחר עשה את זה הוא בשבילך. הוא אקטיביסט. בשבילך. הוא לקח עורך דין. ונעשה לך עוול. נכון. אבל את לא שמה לב לך שנעשה לא לך עוול. מהצד השני, עוד יותר חררה, כי תמיד כל ההסדרים, זה מגיע לך... שקל ושמונה. גז, כן. חצי בקבוק נכון, סודה. נכון, ו... הנחה בשקל על כל ותראי הדור. ותראי שבבניקים שעתיים. וזה כאילו כי הם מפזרים את זה על פני 2 מיליון לקוחות. נכון. שבפועל הם עשו עוול יותר גדול. נכון. ואת מקבלת איזה דלולו אחד, נכון. ואת אומרת, אז אני מרגישה שנעשה לי עוול, שגם לא עשיתי כלום, ובסוף קיבלתי משהו קטן, אז אני אוטו מתעצבנת על העוול שנעשה לי. ואני לא... ומסכן ההוא שלקח עורך דין, וזה, כולם נהנים מרבע שקל, אז בואו... אז על זה רציתי לשאול אותך, הוא מקבל הרבה, זה שטבע? לא, הוא מקבל את הנתח של כמו כולם שמקבלים. גם מקבל שעתיים משבבניקים וחצי כוס סודה? אני חושב שכן, כן. אז למה הוא עשה את זה? אז עכשיו שיוצאים מייל לכל הלקוחות של הסודה סטרים, חבר'ה, זה אני זה ש... אז תחזירו לי את הסודות. אני רוצה להרוויח מזה, זאת אומרת, מגיע לא שירוויח. נכון. זה לא פייר שכולם... גם זה לא נותן כלום. מה זה לא פייר? זה את לא... בהנחה של שקל, שקל את לא באמת משתמשת, זה לא משנה לא, בכלל. לא, אני גם לא אעשה את זה בחיים. בדיוק, אף אחד לא משתמש בזה. מה, אני אין לי מה לעשות? בזה. אני עכשיו אתחיל לרדוף אחרי תביעות ייצוגיות, אחרי זה מגיע נכון. לי, זה פה מגיע לי. לא, אבל זה עיקרון, זה עיקרון. אני היום גם קיבלתי... כמו האלעל הזה, סליחה, שהאלעל הזה, כן. האלעל, וואו, החברה הזה. וואו, רציתי לדבר איתך על האלעל הזה. אז אלעל, שזה, כן. אז הם עכשיו נותנים לארבעה יעדים, וינה ו... מה זה ארבעה? ו... אני אגיד לך, לארנקה, 199 דולר, מחיר קבוע, כמו חלב לחם. כן, אז בגלל שהם לקחו מחירים אסטרונומיים על לונדון, ארצות הברית וזה, הם מדברים על לארנקה ב-200 שקל. אבל אני לא רוצה מה לארנקה. אתה רוצה לארנקה. אתה רוצה... אני רוצה פריז. זה יפה מאוד, אתה הולך, אתה רואה את פאולו וליאון, אתה יושב, אתה מדבר איתם. יואו, איזה פוסטים ארוכים ליאון מעלה? כן. מסתדר שם בזה, עושה רשם שהוא כן מסתדר כן, בסוף. כן, אני אומרת לך, מהרגע שזה נפתח, זה נפתח. אבל רגע. לארנקה, אל על. אתה חי במדינה סודה הזאת. סודה סטרים, כן. אתה חי במדינה הזאת, ואתה חש שאין מנהל. נכון. במיוחד בשנה האחרונה. כן. שזה אלה בבאלה, כל כן. אחד אומר מה שהוא רוצה, זה מעליב כן. טעו, זה סותר טעו, נכון. אין ניהול, פתאום משהו מצליח, פתאום משהו לא נצליח. כן. אין איזה הכוונת מכוון. כן. ואתה אומר, טוב, יאללה, אני אקבל את זה. אני אקבל את זה, נחיה, נאהב את הדברים הקטנים, ננסה להעביר אותה. ננסה, נצחק על זה, נצחק על האי, דלולו, מה דלולו. ופתאום אתה רואה, ניר ברקת, שר הכלכלה, נפגש עם אלעל, לנזוף בהם על העלאת המחירים המופקעים בחודשים האחרונים. בתום הפגישה, הוחלט על מחירים קבועים לארבעה יעדים. כן. ואז אתה אומר... אז איפה היית עד עכשיו? רגע. אתה כן יכול. אז אפשר לעשות משהו? אפשר לנהל משהו? אבל אומרים מצד שני, אומרים זה לא באמת זה, כאילו. אלא? כי זה יעדים לא משהו, שממילא יש עליהם תחרות. היה להם נוח לתת לנו את ארבעת היעדים האלה במחיר קבוע, כן. ולהמשיך לגבות מאיתנו מחירים מאוד מאוד גבוהים על המקומות האחרים. לא. מה לא? קודם כל, אתה יודע... לארנקה, אתונה, ועוד שני, וינה. וינה. זה אחלה יעדים. זה לא אחלה יעדים. מה, אתה טסת ניו יורק כל יומיים? אתה טסת ניו יורק פעם בחיים, וזהו. אבל גם לא טסת על לארנקה, מה יש לך לעשות בלארנקה? אז אולי פאולה וליאון ירוויחו ספציפית מהדיל הזה. כן. אבל אני אומרת לך, זה וינה, ש... מה יש לעשות בווינה? באתונה יש מה לעשות. באתונה, כן. יש מה לעשות. אז אתונה. תנסה, לוקח מעבור את זה. נכון. לא משנה, יש כאן מישהו שיכול לפקח, וזה רק ניר ברקת בפגישה עם אלעל. פגישה אחת, שישה. אז תסרו פגישות. עוד פגישה. תראה לך מה זה עושה פגישה עם שטראוס, איזה יופי. תתחילו לעשות פגישות. אני לא יודעת מה תעשו. הנה, יוצא מזה משהו טוב. אולי לא יהיה פקק. תעשה פגישה עם מחלף 4. עם מחלף, תעשי, מירי רגב, במקום את הטקס שלך. נכון. לכי תעשי פגישה עם כביש 6. אני לא יודעת, אולי תורידי את הבחירים. ראיתי, פתחה מנהרה השבוע. לא, לא ראיתי. היא נפגשה, זה, לא משנה, פתחה מנהרה. לא משנה. אז אם אפשר לנהל, תנהלו.
עוד במסגרת צרכנות לא נבונה, קיבלתי עוד אס-אמס עכשיו. לקוח יקר, קיים ברשותך ציוד של חברת הוט. לתיאום איסוף ציוד, ייכנס לקישור וציין את הכתובת המלאה ממנה תרצה שיבוצע איסוף. האיסוף כרוך בעלות חד פעמית. כן. אתה מכיר שאתה מתנתק או משהו ויש לך ראוטר או זה, ואז אומרים לך, תחזיר את זה לרחוב אין כזה 12. מינוס 5, אין כזה מינוס 5. שנמצא באזור תעשייה לא ידוע ברהט. עמק המעיינות. עמק המעיינות הנסתרים, הסודיים, בקבוצה בפייסבוק. בזמנך, תעבור, זרוק את זה שם. תן לנו את זה. אבל תן את השם משתמש סיסמה ששכחת. ויאללה, בכיף. עד אז נגבה ממך 13.90, עד סוף ימי חייך. אתה יודע כמה מוצרים כאלה יש? אז זה כאילו כן, גם בזה צריך לעבוד. גם בזה אני צריכה לעבוד, אני לא יודעת איפה הזה. ופתאום אני מקבלת את זה, אני אומרת, או, סוף סוף הם... הם ישלחו מישהו? אבל לא, זה חברה, זה היהודים. זה חברה חדשה שהוקמה, שהיא תעזוב את הציון. איזה חברה, גם זאת חברה שהוקמה רק לצורך דבר. בדיוק. מאיפה הקמת את החברה הזאת? כי היא יודעת שיש אנשים כמוני, שמשלמים 13.90 כל חודש, והם יקחו פעם אחת 13.90. אבל איך מישהו חשב להקים חברה של איסוף ציוד? אין, אני לא יודע לעשות כלום בחיים. אבל לאסוף ציוד מאנשים? אני, אבא שלי אסף ציוד, וסבא שלי אסף ציוד למלך. גם בני. הוא בא למלך מרוקו, אמר לו, יש לך ראוטר. תן לי שכחים. יא מאיה, אבל למלך מרוקו. יש לך שבקיה, שבקיה. אתה מבין, יש לה כל מענה. נכון, לא יאמן. אז אני עוד לא נכנסתי לקישור, כי אני מחכה שתהיה חברה שתיכנס לקישורים במקומי. אנחנו רק נכנסים לקישורים, ואז קוראים לאלה שרוספים את הציוד. אני אקריא לך וואטסאפ שקיבלתי. כן. וואטסאפ שקיבלתי. כתוצאה מ... לא, הנה. תביעה ייצוגית. לא, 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 הנה, איי דרור, כאן תמר. רק רציתי להתקן שבשל אילוצים חקלאיים ולוגיסטיים, לצערי אין לנו את הענבים קרימסטון אורגניים שהזמנת להיום. אם תרצו, אוכל להציע לכם ענבים לבנים ביג פרל במקום. תרצה שיעתקן את ההזמנה? וואו, איזה שירות. וואו, זה לא רמי לוי. זה לא שופרסל אונליין, שהם אומרים לך, איי, הזמנת חזה אוף, במקום זה נביא לך נייר סופג. דברים לא קשורים. ענבים. וואו. תביא לי, קודם כל, אם הייתה מביאה לי את הענבים האלה, לא הייתי יודע שבכלל הזמנתי את הענבים שחור, והיא מביאה לי ענבים לבן. איזה סוג תזכיר לי שוב? היא, אין לה יותר. עכשיו, בגלל למה? אילוצים חקלאים ולוגיסטיים. איזה יופי. כן, זה קצת נשמע זה, אבל לצערי, אין לנו את הענבים קרימסטום אורגניים שזמנת, זה השחורים. אני אוהב ענבים שחורים, פציחים כאלה, אני אוהב שהם קשים. מאורחים או יותר עגולים? עגולים, פציחים, קשים. אני אוהב את המאורחים יותר. אני אוהב את זה. ואז אם תרצו להציע ענבים, אם תרצו, אפשר לקחת ענבים לבנים, ביג פרל. תצבנת עליהם? לא, לא יודע, לא הבנת. אני משלם לך על קרימסטון אורגני, פציחים שחורים. את באה לי עכשיו עם הירוקים. לא רוצה ירוקים, איזה שירות זה. תחזירי לי את זה. זה תביעה ייצוגית עכשיו אני אעשה. ואז היא תיתן עינב אחד לכל בן אדם. עקב הסכם עם ענבי טלי מושב לחוש. את מקבלת, נא להחזיר את האשכול שקיבלת. טוב, עניין חשוב באמת, אבל לא צחוקים וזה, את עם הצחוקים וזה, אבל יש פה דברים חשובים. יש את העמידה של נתניהו על ציר פילדלפי, ואומרים על זה יקום ויפול דבר, הוא לא מוכן לוותר. יש הרבה מאוד אנשים שאומרים... עד שהדחקתי את כל המצב, אתה מכיר את המצב, אוקיי. אבל זה, אחרי הענבים. אחרי הענבים, יפה. אז יש לנו עסקה על הפרק. יש עסקה על זה, ויש את ציר פילדלפי, ורבים מתנגדים להתעקשות של נתניהו, אומרים, די, תשחרר מהציר פילדלפי, העיקר שתהיה עסקה, אבל יש כאלה שדווקא בעד העיקשות שלו. אז יעל דן התראיינה. תגיד יעל דן, אז תגיד יעל דן. איכה דיברה עם מישהו שהוא... בעד להתעקש על ציר פילדלפי, לכאורה, שימי לב. אוקיי, אבל אל מול זה עומד גורל החטופים, ואתה אומר, גם אל מול גורל החטופים אסור לפנות את ציר פילדלפי. לא אמרתי. אתה אומר את זה. אתה אומר את זה. לא. אתה לא אומר, תעשו את העסקה ונוותר על ציר פילדלפי, כי החטופים... אמרתי שלמול כל השיקולים, א', אם רוצים להגיד מה אמרתי, אז אתם רוצים להגיד מה אמרתי. אוקיי, אוקיי. רגע, אמרת או כתבת? כי אני קוראת את זה מתוך פרסום. גם כתבתי. כתבת, אוקיי. אני מצטטת ממש מתוך מה שכתבת. את לא מצטטת ממה שהוא כתב. כי הוא אומר שהוא לא אמר את זה. היא אומרת לו, אמרת את זה. הוא אומר לו, לא אמרתי את זה. אבל אמרת את זה, כי הנה אני מצטטת את מה שאתה... אבל לא אמרתי את זה. אמרת או כתבת? כתבתי את זה ואמרתי את זה. כתבת ואמרת? אז הנה אני מצטטת. אבל אני לא חושבת, אני לא מסכים לזה בכלל. תראה, זה סוף אוגוסט.
אתה שומע את הילדה ברקע. נכון. זה באמת, זה אנשים כבר לא יודעים מה הם אמרו, מה הם כתבו. נכון. מה זה צריך לדלפי, איפה פסטיבל האורות, איפה, מה עושה נמל תל אביב, פסטיבל הבלון, מוזיאון האשליות. מוזיאון הבלולו. דלולו. כבר לא יודע מה אתה אומר ומה אתה זה. כן. יעל דן היא אותה יעל דן, אבל מסביב כבר אנשים כותבים ואומרים דברים שהם לא יכולים לעמוד מאחוריהם. כן, זאת בעיה, זה באמת בעיה. עוד דבר אחד שרציתי להסב לתשומת ליבך, זה היה את הסיפור של אייל גולן וקובי פרץ, שעמית איסמן אמר שאולי צריך לחקור אותם, בגלל שהם אמרו לשטח את עזה, okay. בתחילת המלחמה. כן. ואז אמרו, כאילו, למה הם, למה את ישר לאייל גולן ופרץ, אתם באים להם? עוד הרבה אנשים אמרו לשטח את עזה, למחוק את עזה, כל מיני דברים. גם אירון לונדון. אמר לשטח את עזה. כן. או כתב את זה, או whatever. אמר, או כתב, אמר, או כתב, או אמר, או שר, או צייץ, או טריל, או הקליט, או פיסל. גם ירון, ואז אמרו, למה אליו אתם לא באים וחוקרים אותו וזה? כן. זה דבר אחד, זה שימי את זה בצד. זה בצד? זה תשבירי בצד. עניין אחר עם ירון לונדון. לא, אותו ירון לונדון. הוא מספר איזה משהו... רגע, מההתחלה, כי שכחתי את מה ששמנו בצד. אתה צריך להגיד לי מההתחלה, את צריכה לשים שני דברים בצד. שני דברים אני צריכה לשים בצד, עוד שלושה. את צריכה לשים דבר אחד בצד. אוקיי, דבר אחד בצד. דבר אחד בצד, שאת ירון לונדון לא באו בטענות. על מה? שמת את זה בצד. על מה לא באו בטענות? על זה שהוא אמר לשטח את עזה. אה, ואייל גולן וכל זה. וכן, אוקיי. הוא אמר לשטח את עזה, ולא באו לבטענות. ולא באו לבטענות, איסמן לא אמר נחקור אותו. עכשיו, זה שמנו בצד. בצד. עכשיו אני רוצה לשמוע קטע מפודקאסט של ירון לונדון. כן. שהפעם הם עשו על כושר. והבת שלו. והבת שלו. דניאלה לונדון. שהוא לא עושה כושר, גם היא לא עושה כושר, אבל גם הוא לא עושה כושר, והוא מספר על שגרת הבוקר שלו. מה אתה אומר לעצמך כשאתה צריך להתגבר על העצלות ראשית כל, על הרצון, על הרצון הבוקרי לאונן. מה אתה אומר? לא יודע. זה לא נעים לי. אבא, גם היום. למה? אוקיי. למה זה לא נעים לך? אז אני אעצור? כן, זה מהפודקאסט. לא, תמשיך, בוא נשמע. לא, אם זה לא נעים לך, לא רוצה לעשות מה... כן, ממי? זה הוא עושה, לא את. לא נעים. מה זה? יש את זה עוד מתפתח? אני עצרתי את זה פה, כי אני לא רוצה... בוא נשמע. לא, לא, יש ביום עבוד. הלאה. הם נבוכים מעצמם. יפה. לא, תשמיע את הנבוכים. למה שאני אהיה נבוכה, תשמיע את הנבוכים. לא. קשיים, מה אתה אומר לעצמך? רגע. מה התחלה? אתה רוצה... מה אתה אומר? לא, זה היה התחלה והסוף, זה אין יותר מזה. לא יודע. כן, זה... אבא, גם היום. כן, היא גם פרגלת ממנו. אבל... למה? יש דברים ש... זה ארוך, הם יכלו לערוך את זה. מה, אתה חושב שבין אבא לבת... זה בדיוק מה שרציתי לשאול אותך. אתה יודע באמת שזה בדיוק מה שרצית לשאול אותי. אני כבר לא יודעת, הכל דלולו. אני לא יודעת כבר מה נכון ומה לא נכון. באמת, כאילו... את מספרת? אתה מספר לזה כאילו, יש דבר... לא כל חייב... כאילו, מה קורה? ממש, מה קורה? מה קורה? מה קורה? מה קורה? באמת, מה קורה? מה קורה? למה אנחנו צריכים לדעת מזה? למה היא צריך... למה... באמת, אם אין לך עם מי לעשות פודקאסט, ואתה בכל מקרה לקחת את הבחורה שאתה מסדר איתה שזו הבת שלך, אין בעיה, אבל אתה לא אומר את זה לבת שלך. זה נכון, זהו, גם בדיוק חשבתי על זה, שאתה לא אומר את זה לבת שלך. אתה בסדר, אתה לא בדיוק חשבתי על זה. אתה בסדר, אתה מבין מה קורה לעולם? אבל מה ש... העולם גורם לנו לחשוב שהדברים... האינטואיציות שלנו הם כבר לא בסדר. אז זה מה שאני אומר, שכאילו, בגלל שהוא אומר את זה, אז פתאום אני חושב אולי זה כן בסדר, ומה שאני חושבתי שזה לא בסדר, זה לא נכון. כן, אולי באמת זה טוב לספר על דברים כאלה, ולהיות פתוחים אחד עם השני, כאילו, למה לא? מצד שני. למה לא? די, אל תערער אותי עכשיו. לא, הוא ערער אותי, כי הוא אמר את הדבר הזה. וגם עכשיו כל התמונות האלה נכנסות לי לראש, של כל מיני דברים שאני לא רוצה... יש את אייל שני שהתחפש לדראקווין באיזה... למה אני צריך לראות את זה? ראית את זה? כן, אבל זה סתם נגיד קרינג'. לא הייתי רוצה לראות את זה. כן, זה קרינג'. כאילו, לא הייתי רוצה שהעיניים שלי ישזפו את הדבר הזה, ולא הייתי רוצה שאוזניי ישמעו את הדבר הזה. כן, אתה צודק 100%. כן. תראה, אני... ולכן הבאתי את זה לפודקאסט, כדי שכולנו נשמע את זה עוד פעם. שנחווה את זה שוב. לא, הבאת את זה כי... כי זה נושא... כי זה כאילו, אמרת, אני מזהה פה קרינג'יות, כן. אבל אני אביא את זה כי אולי זה מצחיק. בדיוק. ואז נתקלת בתגובה שלי, שהבנת שזה כאילו לא. כן, no can do. שזה לא. נכון.
ואתה יודע מה? גם אם זה כן, נו. אני אומרת לא. יפה. זהו, הנה, תודה. סוף סוף מישהו מותח קו. אני הולכת לפסיכולוגית שלי ואני אומרת לה, הנה, יש לי גבול. סוף סוף, אחרי 47 שנה, הנה, סימנת מצאתי הגבול. גבול. יפה. זה לא. עד זה כאן. לא. זה לא. זה לא. או, הנה, אז עכשיו אני יודע שזה לא. זה לא. כי פתאום הוא ירער אותי וחשבתי אולי זה כן? זה לא. לא, זה לא. זה לא. זה לא, זה לא. זה לא. זה אתה לא. רוצה, תגיד את זה, אני לא יודעת מה, לבן אדם בגילך, שאתה מגיש איתו תוכנית. שלא הרבה שומעים. טוב, אני רוצה לשמיע לך פודבק שהגיע לשולחננו. כן. בבקשה. היי, אדר ודרור. היי. אני שרון, אני מקשיבה לפודקאסט שלכם כמה זמן. באמת שכבר גם הוספתי עוד אנשים אחריי, בין שאר את בן זוגי. יפה. מה שדרך אגב גורם לי לחשוב, עכשיו כשיש לכם חסויות, אז לא יודעת, אולי איזה לינק כזה, אפיליאט, משהו. יש את זה בספוטיפיי. אבל האמת שחשבתי, אולי תרצו לדעת. יש בספוטיפיי לינקים, אם אתם רוצים, כן, לכל מה שאנחנו מדברים, נניח חסויות פה, או דברים שאנחנו מדברים עליהם וזה, אז יש בספוטיפיי לינקים. אולי נעשה גם קוד קופון וכאלה. אוקיי. בסדר. נמשיך. בצרפת, אני מקשיבה לפודקאסט שלכם. היי, גר בצרפת. ופתאום באמצע, חוץ מהחסויות הרגילות, פתאום מדברים עליי כזה באמריקאית כזה, היי, if you want to build a B2B business, או כל מיני כאלה. מה? אז שתדעו שגם זה בחסויות שלכם. מה? בכל מקרה, הסיבה שאני קליטה את הפודקאסט הזה, זה כי אנחנו עכשיו בחופשה משפחתית, אני והבן זוג ושני הילדים שלנו, בני שנה ושלוש וחצי, ובין השלוש וחצי, פתאום התחילה האחרונה להגיד, היי, אני רוצה את הכפית הכחולה, היי, אני רוצה לסגור את המקרר, ואני בבן זוג שלי כזה מסתכלים אחד על השני. לא, אתה לא. איך הוא יודע? איך הוא שמע? איך הוא יודע? כמה שאנחנו יודעים, הוא לא מכיר לא אתכם ולא את הסדרה. אבל תענו לו. בוא נקרא, ממש נהנים להקשיב לכם, תודה רבה. איזה חמודה. אבל תענו לו. לא, אתה לא, זה את הכפית הכחולה. כן, על איך הוא יודע. איך הוא יודע על זה? כי זה מה שזה התוכנים ש... כן, זה שהוא יודע את זה, זה זה, זה שאתם יודעים את זה. נכון. וואי, איזה מטורף. ממש. We love you. איזה כיף לכם שאתם עושים בחול והכל, כן. טוב, פודבק נוסף. בטח, הוא הגיעו לנו פודבקים מהממים, אתה כרגיל לא שומע אותם. הנה, בבקשה. טוב, אז לאחר שיחה שהתגלגלה, אחרי שהפניתי לכם כיצד איתמר מיינימר נראה, אני ודרור ואני התחלנו קצת להבין שיש פה פערים גדולים ב... רגע, לאט לאט. הוא כתב לי, אוי, זה... הוא כתב לי באישים לשלוח פודבק בקשר לאיך... אז ניסיתי פה לנות. רגע, צריך לעצור שנייה, זה לא פה עכשיו. הנה, בבקשה. אנחנו שבוע שעבר דיברנו על כתבים, אם יש A-list, B-list, אז נכון. כתבים מתחת ל... עוד לא הגיעו להגיש את שלוש בצהריים עם אופר חדד. נכון, אבל הם כן על המסך, הדר נכון, גיציס. נכון, לא, הדר גיציס... כן. לא קיציס, גיציס. גיציס. הוא, אגב, הוא אח של אייל גיציס. מי זה אייל גיציס? מישהו אחר? גיציס, גיציס, גיציס. לא, אייל גיציס לא המנחה, סתם אייל גיציס. כן, כן, כן. כן, בבקשה. אז יש אייל גיציס, מה לנו בהתחלה שלא יודעת? אדר גיציס. בייבי בום. לא, אני יודעת מה זה בייבי בום. אז יש לנו את אדר גיציס, ואיתמר מיינמר, ו... לא חשוב. ולא חשוב. אז איתמר מיינמר, אני לא ידעתי... תמיר סטיימן. אני לא ידעתי איך הוא נראה. ואתה אמרת לי, מה קרה לך? הוא חתיך, הוא אחד החתיכים, הוא בין החתיכים. נכון. ובאמת ראיתי אחר כך איך הוא נראה. אני לא כל כך ידעת, אגב... עדיין איך הוא נראה? לא, אני יודעת, אבל לא כל כך נתקלתי בו. כן, סליחה. והנה, ומה זה הפודבק הזה? אז הוא נותן מסביר, כן. הוא מפסיק להפתיע, אז אני ככה מאותגר איך לחלק אותו, איך לפלח אותו, אולי אפשר לעשות מזה סדרה. על המאבקים של מי זה, אני בטוח שהדברים יתחדדו בהמשך. אוקיי. יש לנו פה את... לא יודע, נתחיל מלמנות את התפקידים שלהם, לפי מה שאני מבין, כן? כן, זה סדר בדברים. כי כל מה שדרור אמר היה לא נכון. וואה. עכשיו, ויש לנו דין פישר, כתב את התעופה, גל ורון כתב בצפון, גל חן כתב כלכלי בתוכנית חיסכון, זה כנראה מאוד יותר נמוך. אדר גיציס כתב בצפון, ירון זייד מבזקן, עולה לאייטמים היתולים. נכון. אורי איזק כתב שטח, עיניים שחודרות לנפש. אוקיי. אוי, סליחה, אוי, זה הפסיק לי. רגע, כן, בבקשה. שחודרות לנפש. כן. איתמר מיינימר, תקשורת, סימן שאלה, לא הבנתי עד הסוף. כל מיני דברים. ויש לי כאן כמובן במדור מקום לשתי נשים... משמעותיות, שימו לב למיזוגניה שהלכה פה עד עכשיו.
רק גברים. נכון, כשבעה גברים, לעומת שתיים שאני רוצה לדבר עליהם. אלוהי עדי זריפי, שאלה כרגע שתי אופציות. כוכבה זוהר. האם היא הולכת לנתיב ההוליוודי להיות גל גדות הבא, או ברברה וולטרס, איקונית ומשפיעה בעולם העיתונות לאורך שנים. כן. ויחד עם זאת, אני חושב שגם... כן. כן. וואו, ברח לי שם שלה עכשיו. זאת עם ה... אוי, עוד פעם ניסיון. הוא שלח את זה ברשם קול, ואני כאילו מתקשה לי. ותהפכי להיות ג' יפית, תסכיל עם כל מוצרים, תפקי לה עם משלך. זה לא יכול לעבוד ככה יותר. מי, על מי מדבר? אז אני מאמין בך מאוד, אני מקום טוב, אני סתם לא זוכר את השם שלך. אתה רוצה להשמיע אותך? מעין פארטי, מעין פארטי. מעין פארטי. וזהו, ואז כאילו לסכם את שקלול האיכות של הכתבים, את לא איכות, את יופיים של הכתבים. סבבה. אז אנחנו ככה מאוד נזהרים. סיכום. מה זה, אני מדבר בשם עצמי, בגוף שלישי. כן. בגוף רבים. אני מדרג אותם בסדר של, סדר עולה, מקום שלישי, דין פישר, על זה שהוא גם חמוד, גם מצחיק, אחלה גבר וחבר. אחלה דין. גל חן. זה שדרור ככה תמך בו מאוד, פחות הכרתי, ואורי איזק, מקום ראשון? שאני אאמין לכל דבר שהוא אומר. וואלה. אז זהו, וכל השאר שלא נכנסו לדירוג, זה כדי לא להעליב אותם, וזה. עכשיו, ירון זייד, למד איתי בתיכון סוג שלו, שהייתה שמועה כזאת. כן, מה קורה? מריבה, כל מיני כאלה, מרעננה. מה קורה? אז אני מחויב לו איזשהו קרדיט, אבל לא היה לי אפשרות לשלב אותו, אבל לא מחד. אוקיי, בסדר, לפי הרשימה שלו, כן. זה ממש תיק תקשורת מה שהוא עשה כאן. הוא ממש צריך להגיש את ה... אבל מישהו צריך לעשות את התגובה, זאת אומרת, אין מנהל, אין מנהל. מאוד, אז או שתשמיע את זה כמו שצריך, אני באתי כבר מהזה. הוא שלח את זה פשוט ברשום קול. מה קורה? אגב, אני השבוע אמרתי לאור, לבני, שכשאני אומרת מה קורה, זה לא שאני מצפה שהוא יענה לי מה קורה. כן. מה קורה? אמרתי לו, כשאני אומרת מה קורה, זה אומר, אני עצבנית, משהו לא טוב פה, ותתחיל להירגע. אולי אין לו את זה, אולי אין לו את הסאבטקסט. זה כאילו, זה הסאבטקסט של מה קורה. כן, לא, הוא הבין את זה, פשוט מרוב שצעקתי הרבה פעמים, מה קורה? מה קורה? ואז אמרתי לעצמי, אדר, מה, תסתומה, מה זה מה קורה? תגידי, תדבללי, תתמללי. ואז הוא מתחיל להגיד, הכל בסדר, אני... תראי, הייתי היום בבית ספר. תראי, עוד מעט... לא, לא מה קורה כזה. מה קורה כזה? מה קורה? מה קורה? מה קורה? היה בסדר, אכלתי ארוחת בוקר. תראי, החופש הזה יותר מדי ארוך, אני לא מצליח... מה קורה? לא. מה קורה? טוב, פודבק נוסף, פודבק נוסף. תשובה היא שיש לו שבע אצבעות, והסיבה לזה היא... אוקיי, בלבול בפודבקים. דיברנו בשבוע שעבר על... אביחי שטרן, ראש עיריית קריית שמונה, ששלח לנו ערן, שאפילו לא קוראים לו ערן, כן, כן, ככה הוא אמר לי. הוא שלח לנו פודבק לגבי אביחי שטרן, שיש עליו כל מיני פריטי טריוויה מעניינים שקשורים אליו, ואנחנו לא... דברים שרציתם לדעת על אביחי שטרן ולא ידעתם לשאול. אז אני משמיע רגע את ההודעה הראשונה שהוא שלח לי, בוא נשמע. טוב, דרוב הדר האלופים, אז אני לוקח את ההצעה שלכם בשתי ידיים, ואני חוזר לכם עם פרק נוסף, ובואו נענה על השאלה. כמה אצבעות יש בידיים של אבא של אביחי שטרן, וחשוב מזה, למה? לפני שאני אענה, השאלה מועברת עליכם. אוקיי, ואז הנה זה ממשיך ככה. רגע, השאלה כמה... תשובה שיש לו שם. כן, כמה אצבעות? בוא תענה על זה. יש לו שבע אצבעות, והסיבה לזה היא שהוא נגר והלכו לו אצבעות. שבע מתוך עשר. אבל מה שיותר היה חשוב לי להגיד לכם, זה משהו כזה. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אז אני אזכיר לכם, כשקראתם את התגובות, אמרתם שיש פה תגובה של ערן מקריית שמונה, ולא של רן מקריית שמונה. סליחה, כפר. בואו נזכר בקטע. עכשיו, אביחי שטרן קיבל את ה... שהוא אומר בהתחלה, היי ערן, זה ערן, זה מאזין שלנו. שמאזין ששלח לו, אז הוא קישר. ואני שאת... עכשיו, אני התעצבנתי מאוד שאמרתם ערן, אחרי זה ניסיתי להבין עם עצמי למה לכל הרוחות. התעצבנת, הרי אף אחד לא מכיר אותך. אז בעצם אני הגעתי לתובנה שעבור כל בן אדם שקוראים לו רן בישראל ובעולם, כל מי שקוראים לו ערן, הוא סוג של נמסיס שלו. דמייני לעצמך הדר, שיש עוד מישהי שקוראים לה הדר. איך לצפי את זה? כל פעם שאת תפגישו אותה ברחובה, תגיד לי, מה זה דבר הרבה? קוראים למישהי עוד... דמייני לעצמך שיש את דרור, ויש עוד בן אדם בעולם שקוראים לו דרור. זה ממש עוד מחרפן. אז הזדקקה לי התובנה הזאת, אבל אני כבר סלחתי, וזהו, אני אוהב אתכם. וזהו, תמשיכו לעשות לנו שמח, שרופים לכם על הצורה. כפה עליך, מה סלחת? קיבלת פה תובנה
כשהם גרועים זה תובנות. נכון. זה תובנות. מכל תובנותיי... הסכלתי. נכון. הסתבכתי. אז כאילו, אז רן. האמת שרן זה יותר יפה מאיראן. גם איראן יפה. גם איראן יפה, אבל רן זה יפה גם. רן זה יפה. גם איראן אבל זה יפה. רן זה יותר יפה. היית קוראת לבנך רן או איראן? רן. רן? אני הייתי קורא לבני איראן. אבל רן זה גולש כזה, איראן, לא? איראן, איראן זה מגניב. איראן הוא מנגן גיטרה ליד ל"ג בעומר. בטח, איראן, איראן המגניב. רן, לא? איראן. רן, אבל רן זה כאילו גם יכול להיות רני, שזה גם יפה, רני. כן, אבל איראני גם יכול להיות יפה. איראני גם? כן, טוב. פודבק נוסף? כן, בהחלט. היי, אדר ודרור. היי. אני גל בן דוד, ואני מעריצה שלכם מזה. איזה מותק. לא יודעת כמה זמן הפודקאסט הזה קיים. בכל מקרה, יש לי את הבוקר שלי בעבודה, שאני רוצה להתרכז, אני שמה אוזניות ומקשיבה לפודקאסט שלכם. חמודה. והיום בבוקר שמתי את האוזניות, ואז הקשבתי ושמתי לב שהיה אזכור לבואו לאכול איתי בשבוע שאני השתתפתי, שזה שבוע מרכז. ואני לא אכלתי שלא להפסיק לצחוק מזה. אז קודם כל, תודה לכם. זה הכל הנכון, הכל אמיתי. שנית, רציתי להגיד שכולם במשרד די שונאים אותי בגלל הפודקאסט שלכם, כי אני כאילו שמה את האוזניות ומתנתקת. אבל אני לא שמה לב, אני צוחקת כאילו בכל רם ומחרחרת. ואז אני רואה כזה מלא עיניים מסתובבות אליי כזה, כאילו, בקטע של מה את עושה, גברת. אבל אז הם כבר התרגלו, ואפילו התחילו ליהנות מזה שאני צוחקת פעם בכמה דקות. אז תודה לכם על רגעים של צחוק. זה קאפ, תודה. באמת, פיפי בתחתונים. תודה רבה. תודה, גיא. קרה לי אותו דבר השבוע, הייתי בכושר, ושמעתי את הפודקאסט של ירון לונדון, ואז הוא אמר את הדבר... לאונן. כן, לא אמרתי, מה הוא אמר עכשיו? הלכתי חזרה לזה, ואני מדבר עם עצמי תוך כדי זה, ואני בכושר, את יודעת, זה כל אחד עם העניינים שלו, ומה הוא אמר עכשיו? ואז הלכתי לטלפון, לריץ אחורה, הוא אמר את הדבר הזה, כאילו לא האמנתי שאני שומע את זה. עניתי ב... תגיד, יש דבר כזה כמו גוגל דוקס, שאתה כותב עם מישהו, נכון? נגיד שאני כן, והכותבים שלי כן. כותבים משהו, אז אנחנו על אותו מוסיף, קובץ. הוא מוסיף, כל אחד מוסיף. אז אולי יש כזה האזנה ביחד, יש דבר כזה? אין את זה. שמאזינים עכשיו ספוטיפיי, אני ואתה מאזינים, ואז מישהו עוצר, כולם עוצרים. גדול, אבל אין... ואז הם יכולים גם לדבר. אבל אין סיבה לזה אז גם. אז שמישהו יעשה את זה, אלה שאוספים ציוד של הוט, שאלה בזמן שהם אוספים. עוד איזה. רגע, שנייה. נו. עוד זה. גל, כן, שכתבה כן. לנו עכשיו, ששחת ההודעה, גל, אם ישבו המרכז ובואו לאכול איתי, אתה כן. לא יודעת אם ראית את השבוע הזה, זה השבוע הכי מצחיק שהיה ובואו לאכול איתי. של השנה? של השנה. אז ראיתי קצת. שבוע המרכז, היה שם את אימנואל, הדמות המדהימה הזאת. המבוגר? לא, הוא בחור צעיר, דתי, היפי, מצחיק, שטוטניק, פילוסוף, הוא מצחיק, הוא כזה, אני לא מבין, למה לקחת... לא ראית? לא ראיתי. ויש שם את כל מיני כאלה במרכז. וגל, המהממת, היא מסביון. אבל היא לא אומרת שהיא מסביון. כן, ראיתי את זה. אז אוקיי. שהיא מארחת שם בחוץ, אז זהו, לא ראיתי עדיין את הפרק שלה. אבל לאורך כל הפרקים, היא לא אומרת שהיא מסביון. כן, נכון. היא אומרת, עברנו ליישוב. לא יודעים מה. אבני חפץ. גבעת נילי. כן, לא... גבעת כוח. צור יצחק. אבל היא לא סביוניסטית. לא. אני יודע, היא גרה בסביון, אבל היא לא סביוניסטית. ומהצד השני יש מישהי אחרת בשבוע המרכז שהיא כאילו עשירה, ומאוד מתגאה באושר שלה, אני פה, ואני גרה ביוון, שתראה ביוון, אני ביוון, אני ביוון, אני ביוון. נכון. והיא שהיא כאילו עשירה ו... או, אתה יודע... רוצה כאילו להחצין את ה... כן, ולא אומרת שהיא מסביון, כאילו גל, לא אומרת וזה. כן, כן. וזה מחמיר לב, כי אתה כל הזמן רוצה להיות, לגור בסביון. נכון. ואז אתה רואה, אנשים גרים בסביון ולא טוב להם. נכון, נכון, נכון. לא... תשמעי, אני גדלתי ביהוד. כן. ויהוד זה ליד סביון. נכון. ואנחנו נניח כשהיינו באים הבית, נניח הייתי מתחיל, כאילו היה זה, נניח הייתה לי חברה או משהו כזה וזה, אז הייתי מביא אותה דרך סביון. כאילו, עושה את דרך סביון עד שעובר מהרת יהוד ומגיע הביתה, כאילו, כי סביון זה כזה, כשתהיה תפורה יפה למפגש שלנו, או יוצאים, אז בוא נצא סרט, בוא נצא זה, אז אם עושים דרך סביון, כדי שכאילו, שתהיה תפורה יפה לאירוע. כי זה כאילו שכונה של סביון. כן. והיום נווה מונוסון, יהוד, זה נקרא, ביחד. נכון, נכון. לא, אבל יהוד זה יהוד. אבל באותה מועצה מקומית, נווה מונוסון יהוד. נכון, נווה מונוסון יהוד. אז אתה תמיד יכול גם לשחק, שוטר עוצר אותך, מאיפה אתה נווה מונוסון. כן. אתה במשחק כדורגל, איפה אתה לי מיהוד, אחי. אתה מבין, זה מודולרי. הסביון באמת זה... כשאתה רוצה להשוויץ וזה, אז אתה אומר, אני מנווה מונוסון.
כן. אתה יגיד, אני עממי. כן, טוב, זה מה שאמרת, אז אני חוזר על מה שאמרת. אבל סביון, זה באמת היא... לא יודעת, מועצה מקומית סביון? זה יישוב. אה, זה יישוב, באמת יישוב? כן, אבל זה לא יישוב. זה לא יחד עם נווה מונוסון ויהוד? לא, לא, לא. אז אמרו, זה שלנו. אנחנו לבד. אנחנו לבד עם בריכה. כן, באמת שיש שם גם בריכה עירונית, שזה הכי מצחיק. בסביון יש בריכה עירונית? כן, ואבא שלי מיהוד בא לבריכה של סביון. אנחנו כל הזמן, יש לנו את סביון בראש כרפרנס של כל מיני דברים. עכשיו, לאנשים של סביון לא צריכים בריכה, כל אחד יש לו בריכה. חברים, שלום. כמו ספרייה, יש לך ספרייה בבית, נכון. קולנוע. יש לך קולנוע ביתי. כן, יש לכם הכל. מכולת ביתית. יש לכם הכל. מנהל סופר, מה סופר? יש לך מזווה. פה זה לא מתאים מבטא מזרחי להגחיך. אמא, אני הולך לסופר. מה סופר? יש לך מזווה. אמא, אני הולך לקולנוע. מה קולנוע? יש קולנוע ביתי למטה, במרתף. אמא, אני הולך ללייזר טאג. מה לייזר טאג? תעלה למעלה, לעליית גג, עשינו לך לייזר טאג. אני הולך למגרש כדורגל. מה מגרש כדורגל? זה החוצה, כי אני לא עשינו מגרש חדש. שלושה דונם. אמא, אני הולך לקורס טיסה. מה עם הסימולטור שקניתי לך? למה הסימולטור? לא, תעלה לזה, תעלה לגג, יש את הליקופטר החדש. אבנר, הבאת את הליקופטר? עוד פעם הוא שכח. אם אני הולך לספארי, מה ספארי? אוי, ראית את האירועים בספארי? ראית את התנים שזה? אכל בן אדם. אכל, כאילו, ניסה זה את המטפל. אגב, הפסיקו להדכן בשלומו של הבן אדם, היה זה יומיים שהתקינו שמצבו מוסיף להיות קשה. כי התנין מת, סליחה, והבן אדם בסדר. הוא בסדר כבר? אני חושב שכן, לא בטוח. ובצפון, דורבן שלח חיצים על בן אדם. ראית את זה? ראיתי את זה. ואז הבן אדם אמר, אני רק מתארח שם ביישוב הזה. כן. הוא התארח, הוא מפונה. הבן אדם מפונה. עכשיו, הדורבן. ואז הוא אמר, אני רק מתארח במקום הזה, וכאילו זה... וואו, כמה צרות. הדורבן, כן. באמת, הוא רק איזה. והדורבן, זה דורבן שאני רואה כל יום שהוא מסתובב שם. כמה צרות. ואז אני נפלתי, והדורבן... הוא בדרך כלל לא תוקף, אבל הוא חשב שבאתי לתקוף אותו, והוא תקף אותו. זה כאילו הוא משים את הדורבן עכשיו. זה האשמת הדורבן. האשמת הדורבן. הדורבן יכול להתלבש איך שהוא רוצה, ולעשות מה שהוא רוצה, וכמה קוצים שהוא רוצה. הוא לא הדורבן. הוא הדורבן. הוא הדורבן, אבל הוא לא... אתה לא יכול... זה באמת האשמת הדורבן פה. זה לא פייר, זה כאילו... אי אפשר להגיד... התגרעתי בו, טוב, נלך לבית דין לתביעות קטנות. לא, כי אז אמרו... נציג א' דורבן, מייצג אותו ציון אמיר, אל עמי. כי אמרו שהדורבן לא תוקף אנשים סתם, זה רק כשהוא מרגיש... כן, אבל גם... מה זמן אומרים על חיות? זה לא נכון. שהם לא תוקפים סתם. מה זה לא תוקפים סתם? נחש? מה, אני עשיתי משהו לנחש? הם תמיד עוקצים את האנשים. אנחנו לא יודעים להסתדר עם החיות האלה. לא יודעים להסתדר. די, אנחנו גם לא באמת מבינים חיות. גם יכול להיות שכל הקטע אם נשים תנינים בספארי, חבר'ה, זה לא מתאים, זה חיה. נכון. שטורפת אנשים. די עם הכוכי ועוצם ידי, זה נקרא. די עם הכוכי ועוצם ידי הזה. עם הזכיחות הזאת. ממש. די, חבר'ה, תנו לחיות לחיות. אופה, זה השמת הדורבן. תנו לחיות לחיות, ודי. כן. טוב, נראה לי שאנחנו צריכים לעוף מפה, יש מלא אנשים חדשים שהגיעו להקליט פודקאסטים. פיני גרשון מגיע, כולם פה מגיעים. בוא, את מגיעה לפה, את אף פעם לא יודעת מה תקבלי. פתאום כל התעשייה נמצאת פה, כאילו מה קשור וזה. רות דיברות, הנה פיני גרשון. אנחנו מסיימים, אנחנו מסיימים. איזה עונה יפה נתת. כן. אני אוהבת את פיני גרשון, באמת אתה עונה יפה. כן? נהדר. טוב, אדר לוי, תודה רבה לכל. אנחנו ניפגש שבוע הבא. כן, אמן.